יש בינינו רוצח שמסתובב חופשי כבר יותר מכמה ימים. לפני כשבוע ימים בעיר אשקלון התגלו גופות של בעלי חיים. כלבים וחתולים תמימים שלא פגעו באיש נמצאו מתים בפארקים וברחובות. סיבת המוות הייתה משותפת לכולם. הרעלה. עמית שמלה, בעלים של אחד מהכלבים שהורה למוות, מספרת. זהוס היה כלב בריא, לא חולה ולא מבוגר. הוא רק יצא מחוץ לשער הבית ושעה לאחר מכן מת לי בידיים. הוא הפגין את כל התסמינים של ההרעלה. הגשנו תלונה במשטרה והשירות הווטרינרי מחזיק בגופת הכלב כדי לברר עוד פרטים על הרעל. עמית לא לבד. מדובר בעשרות בעלי כלבים שנשבר ליבם ומצאו את כלבם האהוב מת. המצב הוא כרגע שאנשים מפחדים לצאת לטיול עם הכלב שלהם. הנושא הזה מאוד מדאיג וחמור, ואין ספק שהאדם שאחראי לזה מסוכן לא רק לבעלי חיים, אלא גם לכלל הציבור. הפיצו את הפוסט הזה על מנת שכולם, אבל כולם בלי יוצא מן הכלל, ידעו מה קורה כאן. ולכם, תושבי אשקלון, אני קורא להתאחד על מנת לעשות את כל המאמצים בשביל לתפוס את האדם שאחראי לזה.